ציורים יפים, בואו נראה מה קורה במציאות. חזרנו אל הגרף שלנו, אבל כמו שביקשתי מכם, אני מוחק פה חלק מהגרפים ומשאיר לעצמי רק גרף אחד. אני נשאר רק עם הקו הזה, ואני מקל על הקפיץ, ומוריד 50 גרם מהמסה של ה-150, נשאר עם 100 גרם, ומנדנד גם אותה, אבל מצייר את הגרף על גבי אותו המסך. נדנדנו, עכשיו נתחיל למדוד. רגע, יש פה איזה אלמנט אתגר קטן, אבל... בואו נראה מה יש לנו פה. קודם כל, משום מה הגרף העליון החליט לא לעלות על התחתון. בניגוד למה שהיה קודם. אולי זאת בעיה? בואו נראה מה זה אומר. הגרף הזה מתנדנד סביב קו אמצעים, קו סימטריה. קו סימטריה שבעצם מהווה את גובה שיווי המשקל, אבל לא במקרה הקל, אלא במקרה הכבד. הגרף התחתון מתנדנד סביב הגובה הזה. הגובה הזה הוא הגובה הזה. הגרף העליון חייב להיות גבוה יותר, כי הוא מתנדנד סביב גובה גבוה יותר. הקלתי על הקפיץ, אני אראה לכם את זה שוב. אני מוריד משקולת, אם זה שיווי המשקל הכבד, זה שיווי המשקל הקל. אז הגרף עולה, הוא מתנדנד סביב נקודת שיווי משקל גבוהה יותר. בסדר, ראינו כמה דברים שהפתיעו חלק מכם לגבי הצורה של הגרף. אני פה מצייר קריקטורה של מה שראינו על המחשב. זה רק סכמה של מה שראינו בצורה מדויקת על המחשב. אנחנו ראינו שבגלל שהמסה קטנה יותר, נקודת שיווי המשקל של הקפיץ גבוהה יותר, ולכן הקו שסביבו הסינוס מתנדנד גבוה יותר. זאת נקודת שיווי המשקל עבור המשקולת של 100 גרם. כן? נעשה את זה בצבע הנכון. זאת הנקודה של נקודת שיווי המשקל של 100 גרם, בעוד נקודת שיווי המשקל של 150 גרם הייתה נמוכה יותר. שוב, אני קצת הגזמתי פה בקווים, רק כדי להדגים את מה שראינו. ראינו גם שזמן המחזור יותר קצר כשהמסה קטנה. דבר שני שראינו בניסוי שעשינו, שזמן המחזור התקצר. המסה הקטנה יותר התנדדה מהר יותר, זה הגיוני. אם המסה קטנה יותר, כוחות מזיזים אותה בתאוצה גדולה יותר. זמן המחזור שלנו התקצר, ואנחנו אפילו יכולים להגיד פי כמה זמן המחזור התקצר. אנחנו יודעים ש-T שווה ל2 פאי שורש M חלקי K, קבוע הקפיץ. קבוע הקפיץ לא השתנה, המסה כן השתנתה. אם המסה מוכפלת בשני שליש, כי עברנו מ-150 ל-100, אז T יוכפל בשורש שני שליש. ולכן אם זה 0.75 שנייה, הזמן שעובר בין שני שיאים עוקבים בנדנוד של המשקולת הקלה, הוא 0.75 שנייה כפול שורש של שני שליש. זמן המחזור מתקצר. עכשיו אנחנו עוברים לניסוי מעט אחר. אנחנו נרצה לא להסתכל על המקום של המסה כפונקציה של הזמן, אלא להסתכל מה קורה למד הכוח בזמן שהסונאר מודד את המקום. זאת אומרת, נרצה לקבל גרף חדש, יותר נכון, אתם תצטרכו לצייר דבר ראשון גרף חדש, של הכוח כנגד המקום. זה יהיה F, זה יהיה Y. אם אתם רוצים, אתם יכולים לחשוב על זה בצורה כזאת. אני הולך, נתלה את המסה הגדולה, אני אחזיר את המסה להיות 150, שמוריד טיפה את נקודת שיווי המשקל, כמו שראינו. אני ארים את המסה, אשחרר אותה, אתן לה להתנדנד, ניתן למחשב למדוד את הכוח כנגד המקום. בכל נקודה ונקודה הכוח נמדד כנגד המקום. כשאתם מציירים את זה, תנסו לשאול את עצמכם את השאלה הבאה. האם כשה-Y הוא הכי קטן, הכוח הוא הכי גדול? אולי הוא הכי קטן. האם כשה-Y הכי גדול בתוך התנודה, הכוח הוא הכי גדול? אולי הוא הכי קטן? אולי הוא אותו דבר, אני לא יודע. מה קורה פה? הנה, ציירו. כוח כנגד מקום. טוב, אני רואה שציירתם כל מיני קווים. אנחנו ניגש לעשות את הניסוי ולראות מה באמת קורה. אבל לפני זה, איזושהי הערה, ככה אולי מישהו רוצה לשפץ את הגרף שלו עוד לפני שאנחנו ממש נראה על המסך מה קורה. תשימו לב שמדובר בתנועה מחזורית, כלומר מלכתחילה, בניגוד לגרף הקודם של y כנגד t, שהזמן נמשך לו ונמשך לנצח, פה יש איזשהו גרף שתחום בין y מינימום ל-y מקסימום. כלומר, מראש אני יודע שכל הנקודות נמצאות בין שני ערכים של y. ה-y הכי נמוך
כאן, וה-y הכי גבוה, כאן. אז לכל מי שהגרף שלו נראה קצת יותר מדי כמו הגרף הקודם, שיעשה תיקון וישים לב, ערכי ה-y תחומים, וסביר להניח שגם ערכי ה-f תחומים. נקודה נוספת שאולי אתם תרצו לחשוב עליה לפני שנעשה את הניסוי, כדי לשפץ את הגרפים ולחשוב איך הם צריכים להיראות, היא הנקודה הבאה. מה בכלל הקיול של מד הכוח? מתי אני קורא לכוח כוח שווה ל-0? זה ברור לחלוטין שהמתיחות בקפיץ כרגע, כשהמסה עומדת במקום, בשיווי משקל, המתיחות איננה 0. אבל אני יכול להשוות כל מתיחות ביחס אליה. אני יכול לעשות את הדבר הבא. אני לוחץ על הכפתור הזה, ומהרגע הזה, המתיחות הזאת נקראת 0. מתיחויות קטנות יותר יהיו מתיחויות שליליות, ומתיחויות גדולות יותר יהיו מתיחויות חיוביות. אבל מהרגע הזה המתיחות הזאת נקראת 0, כי אני איפסתי את מד הכוח על המתיחות הזאת, כלומר קראתי לה 0. הכוח עדיין נמדד בניוטונים, אבל זה ה-0 שלו. פחות זה שלילי, יותר זה חיובי, זה משנה לגבי הצורה שאתם תרצו לצייר את הגרפים. אז בזמן שאני עכשיו אעמיד את המערכת והסידורים האחרונים, אתם תסיימו לצייר את הגרפים שלכם כמו שאתם חושבים שהם צריכים להיות, ואנחנו נשווה את הניבוי, התיאוריה, לניסוי. כמו שאמרנו, הכוח הזה נקרא כוח 0, איפסנו אותו. אני ארים מעט את המשקולת, כמו בניסויים הקודמים, אני אתן לה להתנדנד, ואנחנו נמדוד את הכוח כנגד המקום. הנה אנחנו מתחילים. המון נקודות, הולכות וחוזרות, הולכות וחוזרות, הולכות וחוזרות, בין y מינימום ל-y מקסימום, y מינימום, y מקסימום. כוח מקסימלי, כוח מינימלי, כוח מקסימלי, כוח מינימלי, ואני כל הזמן הולך וחוזר בין שני גבולות. בין הגבול שבו המסה הכי נמוכה, ויש לי כוח מחזיר כלפי מעלה, כוח הכי גדול, בין המקום שבו המסה הכי גבוהה, והכוח המחזיר הוא דווקא כלפי מטה. מסה גבוהה, זה המסה כאן, עם כוח מחזיר כלפי מטה, מסה נמוכה, כוח מחזיר כלפי מעלה. טוב, מה שראינו בניסוי זה שערכי y מתנדנדים בין שני ערכים, ובגלל שאני איפסתי את מד הכוח במצב הזה, ערכי f מתנדנדים גם כן בין שני ערכים, אבל באופן סימטרי מסביב ל-0. עכשיו, ה-0 מתקבל, 0 כוח מתקבל בדיוק בנקודה הזאת, ש-y נמצא בין ה-y מינימלי ל-y מקסימלי, בדיוק במרכז. הכוח שלי מתנדנד בין איזשהו f מקסימלי ל-f מינימלי, כן? בצורה כזאת. כאשר ה-y הוא y מינימלי, יש לי f מקסימלי, וכאשר ה-y הוא מקסימלי, ה-f הוא מינימלי, ואנחנו ראינו אפילו דבר נוסף, ראינו שבין שתי הנקודות האלה נמצאות כל הקריאות שלנו, מונחות יפה מאוד על קו ישר. העובדה שכל הנקודות הסתדרו לי על קו ישר, אלכסוני ויורד כזה, מבטאת איזושהי עובדה לגבי המערכת שלנו. הכוח שלנו שווה למינוס k כפול דלטה y. כלומר, הכוח הוא לינארי בהסטה משיווי משקל. ההסטה משיווי משקל זה ההסטה מהנקודה הזאת. בנקודה הזאת דלטה y שווה ל-0, כי המסה נמצאת בדיוק בגובה שיווי המשקל. אבל אם אני הולך ימינה או שמאלה, הכוח גדל בדיוק במידה לינארית, ועם מקדם של מינוס k, בסופו של דבר, מבחינה גרפית זה מתבטא כקו ישר, יורד עם שיפוע של מינוס k. החוק הזה, חוק הוק, הוא לא חוק, אבל הוא מתאר קפיצים, לא מעט קפיצים בלא מעט סיטואציות, כמובן לא את כל הקפיצים ולא בכל הסיטואציות, אבל קפיץ שמתנהג ככה, קוראים לו קפיץ שמקיים את חוק הוק, או קפיץ הוק, או מבחינתנו פשוט קפיץ טוב. אני רוצה שתציירו על אותו גרף, כמו קודם, את הנקודות של f כנגד y, מיד אחרי שאני אוריד את המסה של ה-50 גרם ואני אשאר עם מסה של 100 גרם, אבל אני הולך לעשות עוד משהו. לא רק להוריד את המסה, כמו שאתם רואים, ברגע שהורדתי את המסה, כמו קודם, נקודת שיווי המשקל כבר לא כאן, אלא יותר גבוהה. ויחד איתה גם המתיחות יותר קטנה. אני גם הורדתי את המשקולת, אבל אני גם שוב פעם מאפס במצב הזה את הכוח. כלומר, במצב הזה שבו המסה בשיווי משקל, מסה יותר קטנה, במקום אחר,
כן? אני מאפס את הכוח. מה שנעשה עכשיו יהיה להוריד את המשקולת הקלה ולאפס את המד כוח עבור המתיחות הקטנה יותר. למרות שהמתיחות במצב שיווי המשקל שונה, אני עדיין מאפס ומחשיב אותה כאפס, ומצייר את אותו גרף של כוח כנגד מקום עבור נדנוד של המשקולת הקלה. בואו נעשה את זה. שוב פעם, כ3 שניות, 330 נקודות במקרה הזה. תראו איזה יופי. 2 קווים מקבילים, 2 הקווים סימטריים יחסית לאפס, כי בשני המקרים אני הכרחתי את הקווים להיות סימטריים סביב האפס, בזה שהיפסתי את המשקל במיקום שיווי המשקל. אתם רואים פה מאוד מאוד יפה, החיתוך שבין הקו השחור העבה יותר, הקו של פורס שווה לאפס, לבין הקו האלכסוני, בדיוק חוצה אותו במרכזו. גם כאן אפשר לראות את הנקודות צפופות יותר בשתי הנקודות הקיצוניות של התנודה, וזה שהשיפוע, אותו שיפוע, זה מזל גדול. כי בשני המקרים השיפוע הוא תכונה של הקפיץ. הכוח זה מינוס K כפול הסטייה מנקודת שיווי המשקל, ואני מצפה שקבוע הקפיץ יישאר דומה גם למשקולות שהן שונות ב-50 גרם. הסיבה שהקו הזה יותר ארוך, היא שרירותית לחלוטין, היא קשורה למי? קשורה לאמפליטודות. ככל שאני מושך משיכה תחילית יותר גדולה, אני אגיע ל-Y שסוטה יותר מנקודת שיווי המשקל, ולקו יותר ארוך, אבל תשימו לב, זה לא קטע מתוך קו ישר. כשאני עושה זום אאוט, ולאט לאט הולך ונפרד מהקווים האלה לשלום, אני רואה שלא מדובר פה במקטע מתוך איזשהו ישר אינסופי. יש פה בפירוש Y מקסימום ו-Y מינימום, F מקסימום ו-F מינימום. בואו ניפרד מהקווים האלה ונגיד להם שלום, ונמשיך לנו בשיעור. מה שראינו בשיעור הקצר הזה, זה שכשאנחנו מנסים ליישם את החוקים התיאורטיים שאנחנו מכירים, ולחשוב מה יהיה הביטוי שלהם בניסוי, בצורה גרפית, שזה בדרך כלל הצורה שבה אנחנו רוצים להציג תוצאות של ניסויים, יש לא מעט הפתעות וניואנסים. וכשמבינים טוב את הקשר בין הייצוג הגרפי והייצוג הגרפי של ניסויים לבין הנוסחאות, ניתן להגיד שהבנו את החומר בצורה טובה.